חברת אינטר אלקטריק היא אחת החברות המובילות בישראל בתחום האנרגיה והתשתיות, והיא גם אחת הוותיקות והמנוסות בתחום זה. החברה, הממוקמת באזור התעשייה ציפורית שבנצרת עילית, מעסיקה מאות עובדים מנוסים, מבצעת פרויקטים בהיקפים גדולים ומספקת תמהיל מגוון של מוצרים לתשתיות חשמל, שירותי תחזוקה שוטפת וייעוץ מקצועי ליזמים. על לקוחות אינטר אלקטריק נמנים גופים מוסדיים, צבאיים וחקלאיים, וכן רשויות מקומיות, חברות תעשייתיות, קיבוצים ומפעלים גדולים, ובהם מפעלי שטראוס, מחלבות תנובה, אלביט מערכות, אינטל, חברת החשמל, רפאל ומשרד הביטחון. אינטר אלקטריק הוקמה בשנת 1973 ובזכות ניהול מחושב, מקצועי וזהיר, הגיעה ליציבות פיננסית ולשנים רצופות של צמיחה. כיום עומד מחזור המחירות השנתי של החברה על למעלה מ-100 מיליון ש"ח, והיא נסחרת בבורסה לניירות ערך בתל אביב. אינטר אלקטריק מייבאת, מרכיבה ומשווקת לוחות מתח גבוה עד 36 קילו וולט. החברה עוסקת בהקמת תחנות משנה במתח עליון בארץ ובחול. לחברה הסמכה לתקן איזו 9001, היא פועלת במסגרת התקן הישראלי ורשומה אצל רשם הקבלנים בסיווג א5 בלתי מוגבל. לאינטר אלקטריק כמה חברות בנות ויחידות עסקיות. לירד שטייניץ, הנדסת תאורה בע"מ, מספקת מגוון פתרונות תאורה לפרויקטים מורכבים ועוסקת ביבוא, ייצור והפצה של תאורת חוץ ופנים ועמודים מעוצבים. לירד מייצגת חברות מובילות מתחום התאורה בעולם כגון טרילוקס, רוד, פלאטק, יונילמפ, טורן, קים לייטינג, פאגרולט ועוד. החברה מספקת מגוון פתרונות תאורה לפרויקטים מורכבים בהתאם לדרישות המתכנן והאדריכל בפרויקט, בתוך מתן גיבוי מקצועי והנדסי מצוות מיומן ונמרץ, המספק ייעוץ כולל ומסייע בין השאר בבניית תוכניות תאורה ממוחשבת. בנוסף למוצרי היבוא המשווקים על ידה, מחזיקה החברה במפעל לייצור והרכבה של גופי תאורה, דבר המקנה לה גמישות ויכולת להתאים את מוצריה בצורה אופטימלית לדרישות הפרויקט. כחלק מתהליך צמיחתה רכשה לירד את חברת שטייניץ מקבוצת אלקו, ובכך הפכה לגורם מרכזי ומשפיע בשוק התאורה בישראל. חברת אמבל מקבוצת אינטר אלקטריק עוסקת ביבוא ושיווק של תעלות וסולמות לכבלים, ציוד הגנה כנגד ברקים ומתחי יתר, תעלות משרדיות וחומרי עטימה חסיני אש. אמבל היא נציגתה הבלעדית בישראל של החברה הגרמנית הידועה אובו בטרמן מזה למעלה מ-20 שנה. הציוד שאנחנו מייבאים הוא מילה אחרונה בעולם, לכן אנחנו עובדים בעיקר עם חברות אירופאיות, מגרמניה, מצרפת, וזה ציוד מוביל בתחומו. עם צמיחתה של אמבל בשנים האחרונות, היא צרפה אליה את חברת מדה הוותיקה. מזוגן של שתי החברות מקנה להן התמחות רחבה במגוון עשיר של פרויקטים סטנדרטיים ומיוחדים כאחד, ומציע ללקוחות שילוב של ידע ומקצוענות עם ניסיון רב ומלאי מוצרים רחב של מיטב היצרניות בעולם. חברה נוספת בקבוצה היא אינטר אנרלק, המספקת שירותים ועבודות החזקה בתחום המתח הגבוה. שירותי החברה ניתנים בעיקר עבור שנאי מתח גבוה ומתח עליון, קווי מתח גבוה ולוחות מתנאים במתח גבוה, והם כוללים טיפולים תקופתיים, תיקון תקלות, החלפת ציוד פגום, קיול ממסרי הגנה ועריכת דוחות קרינה אלקטרומגנטית. בהסתמך על הניסיון הרב שצברה אינטר אלקטריק בהקמת מערכות סולריות החל משנות ה-80, הוקמה בשנת 2009 חברת הבת סול אירו. החברה המתמחה בתכנון והקמת מערכות סולריות בטכנולוגיה הפוטו-וולטאית, הוקמה על רקע פרסום התקנות המאפשרות חיבור מערכות סולריות לרשת החשמל הארצית, והיא שותפה עסקית בחירה של חברת IBC Solar AG, החברה המובילה בגרמניה באספקה והתקנה של מערכות פוטו-וולטאיות. הפרויקטים שמבצעת אינטר אלקטריק מאופיינים בניהול כולל ועצמאי בשיטת ה-Turnkey. הם כוללים הקמת תחנות מתח עליון בשילוב עם מערכות הגנה ובקרה, ביצוע עבודות חשמל מורכבות במתח גבוה, הקמת תחנות שנאים וביצוע תשתיות תת-קרקעיות ואוויריות, וכן מתן שירות והחזקה שוטפים למתקני חשמל במתח נמוך ובמתח גבוה, ומענה לתקלות במתקנים חיוניים.
יתרונה של החברה תמון ביכולתה לספק מענה מהיר לתקלות שונות במתקני חשמל, ולבצע בתוך זמן קצר שיקום כולל ומקצועי למערכות חשמל שנפגעו. כך למשל, ביצע אינטר אלקטריק עבודות שיקום רחבות היקף למערכת החשמל במגדל שלום בתל אביב, בעקבות השריפה שפרצה בו. בתוך 4 ימים בלבד יצרה החברה לוח מתח גבוה ולוחות מתח נמוך, וסיימה את עבודות השיקום בתוך ימים ספורים. בשנת 2010 סיימה אינטר אלקטריק פרויקט לביצוע כלל עבודות החשמל במתקן ההתפלה שהוקם בחדרה, מתקן ההתפלה הגדול בישראל. אינטר אלקטריק ניהלה את הפרויקט מתחילתו ועד מסירתו במתכונת EPC, תכנון רכש והקמה. זהו פרויקט החשמל הראשון מסוגו שבוצע בישראל במתכונת זו, והוא גם פרויקט החשמל הגדול בתולדות המדינה שבוצע על ידי חברה אחת. מתקן ההתפלה נושא עומס מחובר של כ-120 מגוואט, ועבודות החשמל בו התמודדו בהצלחה עם תנאים סביבתיים קשים, לחות גבוהה, אבק פחם וסופות חול. פרויקט נוסף של אינטר אלקטריק הוא הקמת תחנת כוח של 60 מגוואט בגבון שבאפריקה. במסגרת הפרויקט, הקמת תחנת משנה של 90 קילוולט, הספקת והתקנת לוחות מתח ביניים של 11 קילוולט, וביצוע תשתיות מתח גבוה ומתח נמוך. עובדי אינטר אלקטריק בכל הדרגים והתפקידים נאמנים לערכי היסוד של החברה, הקפדה על מקצועיות, דייקנות ואמינות. במחלקה הזאת צריך שיהיה קצת ראש גדול. במתח גבוה יש בעיה אם אתה לא סוגר משהו כמו שצריך ולא מחזק משהו כמו שצריך, זה שומעים את זה ישר, זה פורץ. פיד על הכל, מאלף עד תו, על צורה גיאומטרית, על מגי כוח, על פיקוד, צריך להיות התאמה 100%. לאחר עשרות שנות פעילות, נהנית כיום אינטר אלקטריק ממעמד של חברה מובילה בתחום תשתיות החשמל בישראל, והיא ממשיכה בתנופת הצמיחה, תוך שמירה על רמת איכות גבוהה, העמדת האינטרסים של הלקוח בראש סדר העדיפויות, והקפדה על מקצועיות ואמינות.